שומעים אותי? שומעים הרב. אנחנו באורות התשובה. פרק ב'. תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. אנשים אוהבים יותר את הפתאומי. אבל האמת היא של כל התהליכים הם הדרגים. זה נדיר מאוד דבר פתאום. זבנג וגמר. פתרונות פלא. וכאשר נדמה לך שיש דבר פתאומי, זה לא ככה. זה דבר שהוכן זמן רב, ועכשיו הוא מוכן. למשל, ביצה. יש ביצה, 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 ופתאום יצא אפרוח שלם. אבל זה לא ככה. הוא התבשל זמן רב, בתוך הביצה. רק לא ראית. ועכשיו באה התוצאה. טוב, על כל פנים, יש, אז אתה מודה שיש פתאומי. כן, אני מודה. זה לא כמו, אני יודע מה, נולד מהקנגורו יצור פיצי, מורים אותו גדל, גדל, גדל. ואצל האפרוח, זה נראה פתאום. טוב. הרב? כן. נראה לי, אנחנו בפרק א', אחרי התשובה הטבעית. כן. יכול להיות. טוב. אז אנחנו... פרק א', תיקון. חשבנו לדלג פתאומי, אז זה לא כך. יותר פנימית היא התשובה הטבעית הנפשית. יותר פנימית ממה? מהתשובה הטבעית. מה זה תשובה טבעית? דבר. שאדם לא שותף. זה בא לבד. יש תשובה טבעית גופנית. אדם מתנהג בצורה גופנית לא בריאה, ואחר כך הוא סובל. הוא אשם. הוא מבין את זה, שבגלל שהוא אוכל יותר מדי, כואבת לו הבטן, אז הוא חדל. כלומר, מה שמעניין אותו, זה הוא בעצמו. מזל, מן השמיים, מתנה, שהבטן כואבת. זה אזהרה. אחרת הוא לא היה חדל. ברוך השם. ואותו דבר, מוסר כליות. אדם מתנהג רע, זה גורם לו נקיפות מצפון, באופן טבעי, אם הוא עדיין לא מקולקל לגמרי. ואז הוא מעוניין לתקן.
לא בגלל קדושת הטוב, אלא בגלל דאגה לעצמו. זה לא פנימי, זה חיצוני, נוחיות. ברוך השם, יש יותר פנימי. אחרי התשובה הטבעית, באה האמונית. מה זה תשובה אמונית? הוא יהודי דתי. הוא מאמין בתורה, הוא מאמין במסורת, הוא מאמין בנביאים, הוא מאמין בחכמים, ושם כתוב לעשות תשובה. אז הוא עושה תשובה. לא בגלל התועלת שלו, לא בגלל מוסר כליות, אלא צריך להיות יהודי דתי. צריך להיות יהודי ירא שמיים. למה? מה, למה? למה? ודאי שצריך. ככה הוא חונך. הוא מאמין. הוא מאמין בתורה, הוא מאמין במצוות. ובתורה כתוב לעשות תשובה, אז הוא עושה תשובה. הוא לא מתרקם. היא החיה בעולם, התשובה הטבעית. ממקור המסורת והדת. מסורת. תורה שבעל פה. הדת, התורה, התורה שבכתב, התורה שבעל פה, שהיא עוסקת הרבה בתשובה. בתורה כתוב, בנביאים, במשנה, בגמרא, כולם מדברים שצריך לעשות תשובה. הרבה. הנה, בהקדמה כתוב, בפסקה השנייה, בשורה הראשונה, הרבה כתוב בתורה, בנביאים ובדברי החכמים על אודותה, על התשובה. בכל זאת אומרת, צריך לכתוב עוד, אבל כתוב הרבה. התורה מבטיחה לשווה פשע, סליחה. זאת אומרת, לא רק שאתה צריך לעשות תשובה, אלא אם תעשה תשובה, זה יכפר על העבר. ברוך השם, לא אמרתי שעושה תשובה כדי לכפר על העבר, כדי לקבל סליחה. לא אמרנו. אבל זה רצון השם שתכפר על העבר. הוא אדם מאמין בתורה ובמצוות. חטאות היריד והציבור נמחים על ידי תשובה. לא רק שיש סליחה, אלא גם יש מחיקה. כי יכול להיות שיש, אבל הקדוש ברוך הוא בסדר, בסדר, מתעלם. לא, נמחק. אתה רוצה להתחתן, האם אתה חייב לספר לבחורה כל העבירות שעשית? כי צריך להיות פתוח. אסור לרמות. חטאות היחיד והציבור. מה זה חטא היחיד? דוד. הוא בת שבע. מה זה חטא הציבור? חטא העגל.
חז"ל אומרים, לא היה ראוי דוד לאותה עבירה, אלא שאם היחיד חוטא, אומרים לו, הנה, תחזור בתשובה כמו דוד. ולא היה עם ישראל ראוי לחטא הזה, חטא העגל, אבל אם הציבור חוטא, אומרים לו, הנה, תחזור בתשובה. הפירוש לא היה ראוי. אז הם אחראים, ודאי שהם אחראים. הקדוש ברוך הוא שלח ניסיון, אבל לא עמדנו בניסיון, עצוב מאוד, אבל עשינו תשובה. אז אפשר ללמוד מזה שעשינו תשובה? לימוד גדול. לא שחטאנו כדי שילמדו לעשות תשובה. אבל דיעבד, זה נעשה לכתחילה שלומדים מהתשובה. סיפרתי פעם שהיה כנס גדול באוניברסיטת אל-אזהר, על יד קהיר, אוניברסיטה הגדולה של העולם המוסלמי, אחרי מלחמת ששת הימים, לדון בנושא משמעות קום מדינת ישראל. כמובן, כולם אמרו שמדינת ישראל קמה כדי להיעלם. טוב, הבנתי. אבל אחד כתב דבר מעניין. אמר שעם ישראל מודה בעצמו שהוא חוטא. הכלב זה ביטוי מהאסלאם, שהיהדות זה כלב האנושות. הנחתו מעיד על עיסתו. כתוב מלא בתורה על חטאים. אחרי כל מה ש... הניסים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו חוטאים. זה נורא ביום. תראו איזה עם. זה נכון. אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא חושב ככה, שאנחנו כלב האנושות. כי הרי אחרי החטא, זה לא שהחומש נגמר, וזהו, הוא ממשיך. כי עשינו תשובה. זה הגדלות. הרי אין אדם צדיק בארץ, אשר יעשה טוב על יחטא. השאלה היא אם הוא עושה תשובה. אין עם ש... אין עם שלא חוטא. השאלה אם הוא עושה תשובה. העמים לא עושים תשובה. מסתברים, מסתברים, החטאים נמחים. אנחנו עושים תשובה, ברוך השם. הנביאים מלאים הם דברים נשגבים על דבר התשובה. שזה חשוב, כמו שאמרנו, סליחה, מחיקה, וכו' וכו'. ברוך השם. מלא הם מלא, אמרנו.
זה מה שנקרא המסורת והדת. בכלל, דברים נשגבים, כן, מדרגה, מקום שבלתשובה עומדים, לא לחשוב שזה דיעבד, שזה תיקון חלש, וכו' וכו'. בכלל כל ערך ההוכחה התורית יש תוכחות, פרשת איך קוראים לזה, פרשת כי תבוא, פרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא, ועוד עוד עוד מפוזר, בנוי על התשובה האמונית. התורה אומרת ככה, ואומרת עונשים ולעשות תשובה. נו, אז אתה רואה, זה לא איזה דבר צדדי דיעבד פה ושם. זה פרשיות שלמות. במעמקיה ישנם פרטים לאין חקר. איך עושים תשובה? מוזכר בספרים. ברמב"ם הלכות תשובה, ובספר שערי תשובה לרבינו יונה. מלא פרטים, איך עושים תשובה, על מה עושים תשובה. וכן הלאה וכן הלאה. אבל אשר רק כלליהם היסודיים, התמצית, דורשים הרחבה, דיבורים וביאורים רבים. אבל אין צורך. למה אין צורך? כי המדפים מלאים. היהודי הזה עושה תשובה כי חייבים. קוראים לזה בימינו מצווה יבשה, הלכה יבשה, הלכה יבשה. אחד אומר לי, תראה מה הלכה במקרה הזה, בבקשה תגיד לי מה ההלכה היבשה. ההלכה לא מעניינת אותי, לא מעליבה אותי, אני לא קשור. אבל אני אדם נאמן, מאמין ומושמע. אבל אל תוסיף לי חומרות. תגיד לי רק מה שחייבים. נקודה. לא יותר מסיבה. טוב, כן, זה כבר מדרגה יותר גבוהה. הראשון, אני דואג לעצמי. כי כואב לי, יש לי סורי מצפון. השנייה, אני דואג לתורה, עבודת השם. צריך לקיים מצוות, וכו' וכו'. יפה מאוד. תמימות, אולי יותר מתמימות. התשובה השכלית, שזה הנושא של הספר שלנו, אפשר לקרוא לזה תשובה שכלית, או תשובה עליונה, או תשובה עילאה, או תשובה מאהבה, או תשובה לשמה, היא אותה שכבר רכשה לה את הטבעית והאמונית. כלומר, אין כאן דילוג. מה שהרב קוק אומר, זה לא במקום. זה לא אלטרנטיבי. זה עוד קומה. נוסף. קומולטיבי. על יסוד הטבעי. על יסוד האמוני, יש שכלי. הבנה, הכחה, שכל. בספר, במאמר הדור, למה הדור הזה חוטא? שתי תיאוריות.
תיאוריה אחת רגילה של החרדים, זה בגלל היצר הרע. היצר הרע, התורה אומר זה אסור, זה אסור, זה אסור, אז כדי שיהיה זה מותר, זה מותר, זה מותר, והיצר הרע רוצה שיעשה עבירות, אז הוא עוזב את התורה. לא, לא אומר רב קוק, זה לא תיאוריה נכונה, כי הדור הזה הוא אידיאליסט, הרבה דברים מוסר את הנפש. לא יכול לומר, יצר, יצר, יצר. אז למה? שכל, הוא לא מבין, הוא לא מבין. אז הוא לא יכול. זה בסדר, ודאי זה לא בסדר. דור חוטא. אבל אני צריך לדעת מה הסיבה. אחרי אתה לא יכול לתקן. וגם זה סיבה יותר עליונה. הוא אידיאליסט. הוא מוסר את הנפש. על העם, על הארץ, אבל לפעמים על הקומוניזם, ובגלל הצדק, אלא הוא לא מבין. הוא רוצה להגיד. אז זה יש הספר הזה. להסביר מה זה תשובה, למה צריך לעשות תשובה. לא בגלל שאני, יש לי סורי מצפון, סורי מצפון אפשר לשחרר. פרויד משתדל לשחרר. הוא לא מצליח, אבל הוא מנסה. ולא בגלל האמונה, כי כתוב בתורה, כתוב בתורה. ודאי, מה שכתוב בתורה זה קודש, אבל אותם אנשים זה לא מרשים. אבל פה מתברר שלא מוחקים את הקומות העליונות, התחתונות. זה כבר ראינו איגרת שיניים חטא. אומר בהתחלה, שורה שנייה, עוצם השלווה, שמחת עוז. התשובה היא שלווה, שמחת עוז. תשובה מאהבה, תשובה משמחה. אבל לכוון עם זה לבאר, איך שמחת אמת זאת, ונום זיו קודש זה, איננו מפר יירה חלילה, איננו מגרע כוחות השערה מכל ההתעוררות הנפשית הנקנית בנפש, מכל מיני ציורים שירת את העם. מה זה ירת את העם? כתוב בתורה צריך לעשות. למה? כי צריך. כי תקבל עונש, כי תקבל שכר, כי צריך. צריך להיות עם יראת שמיים. חרדים מחנכים ליראת שמיים. צריך להקפיד על קלה כחמורה ולהשקיע כל רגע פנוי ללימוד תורה. הוא לא שולל. לא רק שהוא לא שולל, אלא הוא בונה על. למה הוא בונה על? למה אי אפשר לדלג? כי אדם שאין לו תשובה טבעית, משהו לא נורמלי אצלו. מה, אין לו נקיפות מצפון? מה, הוא לא מרגיש רע שהוא חטא? מה, משהו לא תקין אצל האדם הזה? משהו לא תקין. לכן, ואז הוא לא ישמע דברים עליונים. הרי הוא שלם עם זה. כל ההסברים התפצצו. וגם צריך שתקדים תשובה אמונית. אם הוא לא מאמין בתורה, לא מאמין בקדושה, מסבירים לו, מסבירים לו, מסבירים. אפשר להסביר דברים אחרים אולי. לכן זה קודם, הטבעיות והאמוניות קודמות לשכליות. כמובן, אפשר לקשות קושייה, כפילה, הזמן הספי. הרבה יהודים בדור הזה, אין להם כל אלה. אז מה, נפקיר אותם?
טוב, אין ברירה, אין ברירה. יורים איפה שיכולים. צריך לקודם, קודם קומה א', קודם ב', קודם ג', הוא לא רוצה קומה א', ב'. טוב, נשים לו סולם לקודם. מה נעשה? יש פתגם ויידיש. כשלא יכולים ללכת, רצים. ומכן יש גיין, לויפטמן. אבל זה לא הגיוני, לא יכולה ללכת. אבל מה נעשה? אז לפעמים אין בורא. אז משהו פה עקום, מאחור עקום. הוא ישלים. קודם יעשה תשובה מהירה, ואחר כך נשלים. יעשה תשובה מאהבה, תשובה עליונה, אחר כך נשלים. תופסים מכל הבא ליד. אבל יש אחר כך פסקאות. שתי פסקאות. של דילוג, דילוג, דילוג ולדברה. אבל הסדר הנורמלי הוא לא קצר. הבנו. הוא מסכם עוד פעם. מה זה שתי התשובות הקודמות? שכבר באה למדרגה העליונה. אשר. קודם תשובה טבעית. לא רק צער גופני או נפשי ורוחני. זה תשובה טבעית. יש לו צער גופני. יש לו צער נפשי. יש לו צער רוחני, הוא מרגיש, לא טוב, הוא מרגיש, חותיים מרגיש שהוא נוכח. ולא רק השפעת המסרת וקבלה. קבלה, תואר של כתב, תואר של בעל פה. אם היא פחד עונש, פחד לקבל עונש, או רושם כל דבר חוק ומשפט, הבא מהם את בדין הנפש. זה חוק, זה משפט, זה הלכה. חייבים לקיים הלכה, נקודה. לא, לא חייסה. גורמים הם את התשובה. כי מה קרה, מורה? הוא מבין שהטוב הוא טוב, ושהרע הוא רע. הבאים השקפת עולם, וחיים השלמה, מתוך אמונה גדולה, אבל אמרת התשובה אמונית. לא, לא, שם תשובה אמונית זה שהוא מאמין בהלכה, שצריך לקיים עוד דבר אמונה במובן של לימודים עליונים. השקפת העולם הכי משלמה, אשר עלתה למעלתה, היא עלתה למעלתה, התשובה, איזה מעלה של הכרה ברורה, אחרי, עוד פעם הוא חוזר את זה, אחרי אשר התפקיד הטבעי והאימוני, כבר עשו בה יפה את רישומיהם. עשה רושם בתוך הנפש, הגופני והטבעי. אז הגיע הזמן להגיע לסוף. תסתכלו על פרק ט"ו בעמוד ו. התשובה העליונה, שהיא השכלה הקדושה והתהדרות ההשגה מנועה השם, היא המקור בבסיס לתשובה התחתונה של הישרת המעשה ושל התעלות המדינות המזק, המידות ויסוד תשובה העליונה, הלא יסוד התורה בכל התפשטות שורשה בנפש. ואם ישאר אדם, שהתשובה התחתונה היא מנועה ממנו לשעה, מלהשיגה בכל שלמותה, ירוץ. ירוץ אל התשובה העליונה, אמרנו. כשלא יכולים ללכת, רצים. בסוף הכבוד לבוא, בסוף הוא יש לי. השכלה היא פה, הוא אומר שהשכלה העליונה היא המקור לתשובה התחתונה.
אבל קודם אמרנו שזו תשובה תחתונה, צריך להתחיל, ובואו אומר, נכון, מורכב. פנים לכאן, פנים לכאן, אז הוא מדלג, בסוף הכבוד לבוא. כלומר, סוף, בסוף, גם תבוא לו התשובה הקטנה. הנה, בפרק י' פסקה א', תשובה שלמה, באמת. צריכה היא להסתכלות עליונה. להתעלות, לעיקר העולם המלא, אמת וקודש. זו תשובה שלמה, תשובה עליונה וכו'. וזה אי אפשר כי אם על ידי עסק ממעמקי התורה והחוכמה האלוקית ברזי עולם. ברזי עולם, דברים עמוקים באמונה. אמנם, צריכים לזה ניקיון גופני פסיק, לטהרה מידתית בתור עושה. אז לטהרה מידתית, ניקיון גופני, מה שלמדנו קודם. תשובה גופנית טבעית, תשובה רוחנית טבעית, טהרה מידותית, שלא יעיבו ענני התאווה את הזוהר, הסליחי. אבל ראשית, לכל ההופעות מוכרת לבוא התורה, ודווקא התורה העליונה, שרק היא משברת את כל מחיצות הברזל שבין האדם היחיד בציבור לבין אביהם שבשמיים. אז שוב פה הוא אומר, צריך לבוא מעליון. וגם הפסקה שם שיקרה. לא קשה. תשובה, זה מתוך תורה. גם תשובה אימונית זה מתוך תורה. הוא מאמין בתורה. וגם תשובה טבעית זה מתוך תורה. בגלל שהוא למד תורה, יש לו נקיפות מצפון. זה מסילת ישרים. טובה, תורה מביאה לידי זהירות. תורה מביאה לידי זריזות. תורה מביאה, מביאה, מביאה. אבל בי, שאין לו עדיין השקעה, הוא לא מגיע, אין לו עדיין תשובה עליונה. תשובה עליונה זה מידת החסידות. אבל צריך להתחיל בתורה. וצריך ללמוד תורה כמו שצריך. אז, מתוך תורה כמו שצריך, תרצנו. תשובה טבעית, תשובה אמונית, ותשובה שכלית. מתוך תורה. מתוך תורה עמוקה. אתה רואה, מסילת ישרים, פרק א', דברים עמוקים מאוד. בשביל מה נברא עולם, ניתן יגל השם, וזה וזה. אחר כך, מדרגה א', זהירות, אל תזכיר הטעים. אחר כך, זריזות, תעשה מצוות, נקיות, וכן. נמשיך בפסקה שלנו. תשובה זו, הכלולה מהקודמות, פעם השלישית הוא אומר את זה, היא מלאה כבר אושר אין קץ. כי התשובה הטבעית היא לא תמיד מלאה אושר אין קץ. אני אוכל הרבה, כואבת לי הבטן. אז אני לא אוכל הרבה. אני לא אוהב לאכול. תשובה אמונית, חייבים לקיים, אבל אני לא אוהב את המצוות האלה, אבל חייב יש. אבל בואו, מלא אושר אין קץ, הוא מאושר. שמקיים מצוות, מתוך אמונה גדולה וכו'. היא מהפכת את החטאים, כולם לזכויות. תשובה מהווה, כתוב מורה יום הדף לבב עמוד, הנה למטה הכל, לבב עמוד ב', הופך זונות לזכויות. איך היא הופכת זונות לזכויות? זה מוסבר, מוסבר, הרבה פעמים בספר הזה. 5 פעמים, 6, 7, עם הסברים שונים ודומים. אז פה יש לו הסבר. מכל השגיאות היא מוציאה לימודים נשגבים, מכל השפלות עליות נהדרות. עשיתי טעות, עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין ש...
לא לעשות רע. זו תשובה שכלית. הבנתי. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן יכשל בהם. אני מבין שהחיית איזה דלדול רוחני. אמנם גם תשובה טבעית אני מבין. אני מבין שאני אשם. אני אשם. לגבי תשובה גופנית, ואחרי הבירור שמתברר אצלו, נו, אני מבין. גם בתשובה מסורת ודעת, הוא מבין שהוא הלך נגד המסורת. כולם מבינים. שלמה הוא מבין? הוא מבין שלחתור זה חומס מן האדם את החיים, זה חומס את ההתענגות על השם, שזה חומס את האושר אין קץ, את המטרה של כל החיים וכל ההוויה. ולכן, בכל השקיעות, היא מוציאה לימודים נשגבים. דרך הנפילה. קוראים לזה אצל המתמטיקאי. הוכחה דרך השלילה. הוכחה דרך השלילה. כלומר, נניח דבר לא נכון במתמטיקה, ונראה לאן מגיעים, מגיעים לסתירות וסיבור. הוכחה דרך השלילה. מכל ההשפלות, עליות נהדרות. הייתי שפל, הייתי חוטא. מה אני שווה? אני לא שווה כלום. מה, צריך לעשות שוב. אני מבין מהניסיון שלי. פעם אחד, תתבן עליי, לא מכיר. מה אתה מציע לי, ככה או ככה? מה, ככה זה אסור, צריך ככה. תודה. אחרי שנה, תראה, שאלתי אותך, ולא עשיתי מה שאמרת לי. וזה טעות שלא עשיתי. הסתבכתי קשה. עכשיו אני מבין. שזה לא נכון. לכן אני מודה לך, שלא כפית עליי. מה זה לא כפיתי? איך אני יכול לכפות על אדם שאני אפילו לא מכיר? טוב, אני מבין משהו. הוא התנסה, הוא הבין כמה זה שפל. אז אולי כולנו נתנסה ונהיה שפלים וזה, לא, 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 לא. צריך להתרומם. אנו שפל, לא, לא. יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. אבל אולי בכל זאת ניזום, לא צריך ליזום, זה בלבד. זאת היא התשובה שנאכול אל הנשואות, שהיא מוכחת לבוא, וסופה לבוא. בסופו של דבר זה מה שאנשים אוהבים. כי מלא אושר אין קץ. אושר זה כבר אידיאל. להתענג על השם. שני הראשונות ספוגות בכאב. מצמצם מגביל השני. דבר הראשון. ושהיא מוכרחת לבוא. איפה? אורות התשובה. פרק י"ז, פסקה ב'. כשרוצים באמת לשוב, וכו' וכו'. למטה, הערת התשובה ישנה בישראל.
וכו' וכו'. בסוף, ושבת עד השם אלוקיך, כי תשוב אל השם אלוקיך. שבת עד השם, תשובה א' ב'. תשוב אל השם. מדרגי הקיבל. והרי התורה, אומר הרמב״ם, הבטיחה לתשובה, ציפתה לתשובה, הבטיחה לתשובה. נגיע לתשובה, אל השם. עד השם, עד עדיך. אל השם. געגועים אל השם. התורה הבטיחה שנעשה תשובה. כמובן, זה לא אומר שאפשר לשבת מחיבוק ידיים ולנוח. צריך להתאמץ. אנחנו יודעים, ברוך השם, שזה יהיה. מוכחת לבוא, בסופה לבוא. רק, אז זה עוד פעם שאלנו, אם זה מוכח לבוא, למה להתאמץ? זה יבוא על ידינו מתוכנו, על ידי המאמצים שלנו. ואם לא נתאמץ, בסוף כן נתאמץ. טוב, עד כאן היום. בחסדי השם עלינו. שלום.